אתם על משחקי הכיס, אני ליאל קייזר, ואנחנו כאן, יחד עם העולם כולו, ממתינים לראות מה יעשה ולדימיר פוטין, בתגובה להחלטה של ארצות הברית אתמול להחרים את הנפט הרוסי, ולהצהרה של אירופה שהיא מתכוונת להיגמל מהגז שלו, או במילים אחרות, מחכים לראות מה יקרה למחיר שאנחנו משלמים על דלק, ועל כל מוצר אחר שמגיע אלינו דרך הים ומושפע ממחיר הנפט. מיד יהיה איתנו ראש מנהל הדלק במשרד האנרגיה. נבדוק גם איך אירופה תצליח להסתדר בלי הגז הרוסי, והאם יש כאן הזדמנות עסקית מושכת במיוחד לכמה וכמה חברות ישראליות. נדבר גם על מחירי המזון שצפויים לזנק על רקע הלחימה שנמשכת כבר שבועיים, הקמח יתייקר מחר, הבשר כבר יתייקר, איתן יוחננוף, הבעלים והמנכ״ל של רשת הסופרים יהיה איתנו. נדבר גם על חדר המיון הקדמי החדש שיחנך סוף סוף בקלנסואה, אחרי שנים שבהם עשרות אלפי התושבים בעיר נאלצים להסתדר בלי שירותי רפואה קרובים, וכל זה בשיתוף פעולה עם בית חולים חרדי. מיד נהיה עם כל אלה, אבל תחילה אליכם, כתבנו המדיניים גילי כהן ועמיחי שטיין, שמדווחים אלינו מהפסגה החגיגית באנקרה, שבה נועדו נשיא המדינה הרצוג ונשיא טורקיה ארדואן. כן, ליאל, ערב טוב. תראי, ההצעות הללו הסתיימו לפני שעה קלה, ויש כמה כותרות, ובדרך כלל זה משהו שאנחנו שמחים שהם מתגלים בהצעות לנו לתקשורת. בדרך כלל, במקומות כאלה אומרים שחשיבות הביקור בעצם קיומו, אבל הפעם נדמה לי שעצם העובדה שאנחנו כבר יכולים, עמיחי, לדבר על השלב הבא, על הצעד הבא, על הביקור עליו הודיע ארדואן של שר החוץ הטורקי בישראל כבר בחודש הבא, מלמד שזוהי רק ההתחלה. נכון, שר החוץ הטורקי אומר לנו לפני ההצהרות של הרצוג וארדואן, שלמעשה הוא הולך להגיע לישראל בחודש אפריל, כנראה תחילת חודש אפריל, ולמעשה הוא ידבר עם שר החוץ לפיד גם על חימום היחסים, כלומר גם כנראה על צעדים קונקרטיים, וגם למעשה על החזרת השגרירים לתל אביב ולאנקרה, כאמור כבר כמה שנים שאין שגרירים בבירות, אמנם יש שגרירויות, ולמעשה שר החוץ הטורקי שהגיע בחודש הבא הולך לדבר בדיוק על הנושאים האלה, וניתן גם להעריך שהוא הולך להיפגש עם ראש הממשלה בנט ושורה של בכירים ישראלים נוספים על שורה של נושאים נוספים. וזה לא הביקור היחידי שמתוכנן, כי ארדואן גם אומר ששר האנרגיה הטורקי צפוי להגיע ואתם תוכנית כלכלית. אז זה מלמד מה באמת מעניין את הטורקים, וזה סוגיית הגז. מן הסתם במצב הפיננסי של טורקיה כרגע יש לכך משמעויות מרחיקות לכת, ואני חושבת שככל שהביקורים האלה יתרבו, זו גם הזדמנות יהיה לדבר ביזנס ותכלס ולקדם את היחסים בין המדינות, לא רק במישור המדיני שעושה כברת דרך, אלא גם במישור המדיני, ביטחוני, כלכלי, אנרגטי. עד כאן מהפסגה הזאת באנקרה, תודה לגילי כהן ולעמיחי שטיין הכתבים המדיניים שלנו, ומכאן למלחמה באוקראינה, מלחמה שרבים בכלל לא האמינו שתפרוץ, ומתנהלת היום, זה היום ה-14, כשהסוף לא נראה באופק. נגיד שלום לגל ברגר, שליחנו ללביב, כשבשעות האחרונות, גל, אנחנו שומעים דיווחים באוקראינה על פגיעה בבית חולים לילדים במריופול. אני לא שומע. אין לי כלום, אין לי כלום באוזניה. מיד נחדש את הקשר שלנו עם גל ברגר, שליחנו בלביב, ונהיה עם העדכונים האחרונים מאוקראינה. בינתיים נצא עכשיו להפסקה קצרה. אחריה, המלחמה באוקראינה נכנסה אתמול לשלב חדש, מלחמה על האנרגיה. נבין איך זה משפיע עלינו ועל הכיס שלנו. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. התחזית בחסות. מזל שהקשבתי לאשתי, בזכותה ובזכות ביקיור לייזר, אני כבר לא סובל מכאבים. התחזית בחסות. כדי שאוכל להיות סבתוגה גם בבית, אני מטפל בכאבים בביקיור לייזר. אנחנו כבר בשנות ה-90 ידענו על המעורבות של חיזבאללה בסמיר.
cocaine to West Africa, they were moving cocaine to the Middle East, to Europe. קרטל הסמים הגדול ביותר בעולם. כשדגן הגיע למוסד, הוא הכניס את סוגיית הלוחמה הכלכלית. כסף זה נשק. We wanted to show Hezbollah that we could target them anywhere, everywhere. צריך לומר את האמת. A comprehensive long-term deal with Iran. ממשל אובמה בלם את מבצע קסנדרה. נבואת קסנדרה, סדרה חדשה. רביעי הבא, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. 3, 2, 1, נגמרו השיניים? הגיע הזמן לדוקטור בלן. מנאסה אל חדר השינה שלכם. מזרן טמבור הולנדיה, חבר היכל התהילה של טכנולוגיית החלל. פעם ביום אלטמן, פעם ביום. פשוט לדאוג לעצמך, מולטי ויטמין לנשים של אלטמן. מגוון דירות יוקרה מעוצבות ומרווחות בסטנדרטים גבוהים בפלאס דיור מוגן להבים. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. שלום, כאן דליק. בחג הזה כולנו שומעים יחד. שטיינר, מכשירי שמיעה. חזרנו ואנחנו ממהרים לפנות לגל ברגר, שליחנו בלביב עם העדכונים האחרונים מהלחימה באוקראינה, יומו ה-14 של המלחמה הזאת. גל, עדכון שלך על מה שמתרחש שם בשעות האחרונות. כן, ערב טוב ליאל, מכאן לביב, מערב אוקראינה, עם הצלם דורון כהן. בשעות האחרונות דיווחים בעיקר מגיעים מאזור מריופול, בדרום אוקראינה, הפגזה על בית חולים לילדים. כך על פי הדיווחים, האוקראינים טוענים שבית החולים הזה נהרס כליל. עדיין אין לנו נתונים רשמיים של מה בדיוק מספר העבדות שם. מדברים כרגע על 17 פצועים, כולל נשים הרות. כך לפי טענת האוקראינים, כשהנשיא זלנסקי כבר זועק, יש ילדים מתחת להריסות. אבל אנחנו נצטרך לחכות קצת כדי שהתמונה שם תתבהר. בכלל, הרשויות המקומיות במריופול טוענות שיש כבר קרוב ל-1,200 הרוגים רק שם, מאז תחילת הלחימה. אני חייב לומר שזה לא מסתדר עם הדיווחים של האום, כיוון שהאום, כשהוא מסתכל על כלל הגזרות הלחימה באוקראינה עכשיו, הוא מדבר על משהו כמו 500 אזרחים הרוגים בכלל אוקראינה במלחמה הזאת. אז במריופול מדברים על מספר יותר מכפול רק שם. צריך לראות באמת בהמשך האם הנתונים איכשהו מסתנכרנים. גם בחרקיב, צפון מזרח אוקראינה, היום המשך של הפגזות. בבירה, סביב הבירה קייב, הרוסים ממשיכים לרכז כוחות גם בפרברים הצפוניים, גם ממזרח, גם ממערב, כשהמודיעין הבריטי מדבר היום על כך שהוא צופה שתוך 4 ימים הרוסים מתכוונים לפרוץ לבירה קייב, והיום ליאל, כמו בשלושת הימים האחרונים, עוד מסדרונות הומניטריים בשישה אזורים שלא כל כך צולחים. ברוב המקומות זה לא הולך, בחלק כן מצליחים להתפנות אנשים, אזרחים, בחסות הפסקות האש המקומיות, ובחלק לא. אני חייב לומר לך שהיום בלביב אנחנו ראינו כמויות גדולות מאוד של חיילים שיוצאים מכאן לחזית עם כל התמונות קורעות הלב של הפרידה מהחברות. אנשים שהולכים לשם להילחם, לא ידוע לך מה זמן. גל ברגר, כתבנו תודה על העדכון הזה. אתה כמובן ממשיך לדווח לנו מלביב עם כל העדכונים על המתרחש באוקראינה. נקווה שבקרוב יהיו גם חדשות טובות. תודה. ועכשיו אנחנו עם משבר האנרגיה העולמי. אתמול פרסמנו שבכירים במשרד האוצר מדברים פתאום בישיבות פנימיות על כך שאולי הגיע הזמן להפחית את המס על הדלק. אמירות שמגיעות דווקא מגורמי המקצוע במשרד, לא רק מגורמים פוליטיים. אז האם זה מה שהולך לקרות? ומה יקרה למחיר של הדלק? אם זה לא יקרה, בעניין הזה אנחנו רוצים להגיד שלום לחן בר יוסף, מנהל מנהל הדלק במשרד האנרגיה. ערב טוב, חן. שלום, ערב טוב, ליאל. חן, תגיד, מה יקרה למחיר הדלק? אתה שומע את האמירה הזאת על כך שיכול להיות שבאוצר מבינים שהגיע הזמן להוריד את המס על הדלק. מה דעתך? אנחנו שומעים את זה. האמת היא, גם ניסינו לדבר איתם היום. על פניו עוד לא התקבלה החלטה בעניין הזה. מה שכן, אנחנו רואים שבשוק העולמי התנודתיות מאוד מאוד גדולה. אם אתמול מחיר הנפט הגיע ל-140 דולר, היום, אולי בעקבות הסנקציות, אולי בעקבות דברים אחרים, הוא כבר צונח חזרה ל-120 דולר. אז באמת אנחנו בעולם מאוד מאוד תנודתי, ובאמת
צריך לחשוב טוב לפני שמקבלים החלטות. שר האוצר, נגיד, אמר שבוע שעבר להוריד עכשיו את המס על הדלק, את הבלו, בתגובה למה שקורה באוקראינה ולמחירים שמזנקים, זה כמו לשים טיח על רעידת אדמה. מה דעתך? אין ספק שבאמת בעולם שבו הכמויות פוחתות ובעצם הביקושים הם לא קטנים ואפילו גדלו בעקבות זה שיצאנו מהקורונה בעוד ועוד מדינות, הופחתת המס בעצם תגרום להאצת הביקושים, כשהרעיון הוא כנגד זה שקשה להשיג נפט, שהביקושים לא יעלו דווקא עכשיו, אז יש בזה הרבה היגיון בדבריו של שר האוצר, אבל כמובן צריך לבדוק מה הולך לקרות ואיך ההתפתחויות, ובהתאם לזה לקבל החלטות. עד כמה אנחנו, הישראלים, תלויים בנפט רוסי? אז במעגל הראשון, לשמחתנו, אנחנו לא תלויים בנפט רוסי, אבל נפט רוסי הוא גורם מאוד דומיננטי בשוק הבינלאומי. אנחנו מאוד תלויים במחיר הבינלאומי של נפט ושל מוצרי נפט. כולנו קונים בנזין או סולר, כל אחד בהתאם לרכב שלו. לחלקנו כבר יש רכב חשמלי, אז הם לשמחתם הרבה פחות תלויים. ובאמת ההשפעה שלו על המחיר הבינלאומי היא הגורם הדומיננטי. כלומר, בוא נפשט את זה. זה לא שאנחנו קונים את החבית הרוסית בהכרח, אבל ברגע שהדינמיקה העולמית משתנה, ברגע שכל הביקושים משתנים, כשיש יותר שחקנים שמתחרים על הגז שהוא לא רוסי, כי יש מי שמחרימים את הרוסים, המחיר שאנחנו משלמים מושפע אוטומטית. נכון. בעצם המחירים של כל השוק הבינלאומי, ברגע שכזה ספק גדול נעדר מהשוק, כולם פונים לספקים האחרים, ובהתאם לזה, בשוק חופשי, המחירים עולים. חן, אתה לא חוזה את העתיד, ואני יודעת שאתם מחשבים את מחירי הדלק על בסיס חמשת הימים הכמעט אחרונים של החודש, ועדיין, כשאתה מסתכל היום על תמונת המצב, מה יקרה למחירים שאנחנו משלמים, נגיד, ב-1 באפריל? אז באמת, כמו שאמרת, המחירים של 1 באפריל יגזרו מהמחיר בסביב סוף חודש מרץ. נכון לעכשיו, אנחנו רואים, יש עלייה שאתמול הייתה של 30% ביחס למחיר ששילמנו פעם שעברה, היום היא של 20%, אז כל יום ויום משתנים פה המחירים. להגיד עכשיו מספר, יאחזו בו, אבל הוא לא אמיתי, כי המספר האמיתי, לשמחתנו, בשוק הישראלי, הוא נגזר רק מסוף החודש. בארצות הברית, למשל, אנחנו יודעים, רק אתמול היה היום הגבוה ביותר של הדלק בתחנה, הם הגיעו שם $4.17. הקודם היה ב-2008, לפני 14 שנה. אנחנו כבר הגענו למחירים, ל-2014? אנחנו הגענו ל-7 שקלים, ב-2014 היינו ב-8 שקלים, אז לשמחתנו אנחנו עוד היינו שם, אבל בהחלט במחירים של שוק עולמים מאוד מאוד גבוהים, גם אנחנו נצטרך לשלם את המחיר. לסיום, תגיד, חוץ מבאמת להוריד את המס על הדלק באופן זמני, באופן קבוע, תלוי את מי אתה שואל, יש משהו שמדינת ישראל יכולה לעשות בכל זאת כדי איכשהו להיפגע פחות מההתייקרות הזאת? בוא נפריד רגע מדינה וכל אחד ואחד מהצרכנים. אז ברמה של המדינה, אנחנו במשרד האנרגיה כבר לפני למעלה משלוש שנים התחלנו להציב עמדות טעינה חשמליות כדי שהציבור לא יהיה תלוי כל כך בנפט. זה ברמה של מדינה, זה ברמה של כל העולם, זה גם מפחית פליטות, גם יותר טוב לציבור. ומי שלא ירוץ לקנות עכשיו רכב חשמלי חדש, מה יכולה לעשות המדינה כדי להקל עליהם? גם מי שירוץ לקנות עכשיו כנראה יקבל אותו רק לקראת סוף שנה. אין צ'יפים ואין שינוע והכל מסובך. יש קשיים כאלה. הציבור עצמו, אחד לשקול כל נסיעה, אין ספק, מרגע שהמחיר עולה, זה פוגע לכולנו בכיס, והציבור צריך לשקול את הנסיעות שלו. אני לא מדבר על קארפולינג, כל הדברים האלה כולנו מכירים, שימוש בתחבורה ציבורית ככל הניתן, זה מה שהציבור כרגע יכול לעשות. וגם המדינה צריכה לבדוק איזה אפשרויות יש לה באמת לסייע ולהקל על הציבור, גם בכל התחליפים האלה, איך לעודד ותמרץ אותו בעצם להשתמש פחות בנפט, עד שהמחירים יחזרו לנורמליות. חן בר יוסף, מנהל מינהל הדלק במשרד האנרגיה. תודה רבה שהיית איתנו. תודה, ערב טוב. ואנחנו ממשיכים עם משבר האנרגיה העולמי. אחרי 13 ימים של לחימה, כבר אמרנו, נשיא ארצות הברית ביידן קם מהספסל והודיע שהוא נוקט את הצעד שיטלטל את הענף ויטריף עוד יותר את השוק. ובכל זאת, אין עדיין מי שבאמת מצטרפים אליו במהלך הזה. בריטניה אומנם אמרה שהיא מתכוונת להיגמל מהנפט הרוסי, אבל בתקווה עד סוף השנה, וממש לא מיד, ועוד לא ברור אם זה יקרה. ומנהיגי האיחוד האירופי, הם עדיין יושבים על הגדר. לא בגלל שפחות אכפת להם ממה שקורה באוקראינה, לא כי הם פחות רוצים ללחוץ על פוטין כדי שיעצור את הלחימה, אלא פשוט בגלל שהם תלויים הרבה הרבה יותר ברוסיה. כמעט 40% מהגז הטבעי שמשתמשים בו באיחוד מגיע משם. חלק מהמדינות באיחוד מתבססות על הגז הזה לחלוטין.
וכשזה המצב, מנהיגי אירופה מתים מפחד שכל סנקציה שיטילו על האנרגיה הרוסית תגרום לפוטין לסגור את הברז, להפסיק להזרים גז ולהקפיא את האזרחים שלהן. בדיוק בגלל זה האיחוד הודיע שהוא מתכוון להפחית בשני שליש את כמות הגז הרוסי שהוא צורך עד סוף השנה. וזה כבר גורם לנו להיזכר בהחלטה התמוהה ששרת האנרגיה שלנו, קרין אלהרר, קיבלה. להקפיא לשנה את חיפושי הגז הטבעי כאן, במים הכלכליים שלנו. אמרנו שזו החלטה מוזרה בדצמבר כשהיא התקבלה, והערב ברור עד כמה מוזרה ההחלטה הזאת. אלהרר הסבירה את ההחלטה בעובדה שהיא רוצה שישראל תתמקד במעבר לאנרגיות מזהמות פחות, ולא תבזבז אנרגיה על חיפושי גז. למה זה כל כך מוזר? כי ועדת מומחים ממשלתית קבעה שהפוטנציאל הכלכלי של הגז שכנראה קבור כאן במים מגיע ל-230 מיליארד שקל. עכשיו, גם אם נגיד שזאת תחזית מוגזמת, עדיין אפשר להסכים שמדובר בהרבה מאוד כסף, לפחות בפוטנציאל. הוועדה הזאת אמרה עוד דבר, שלאפשרות להרוויח את הכסף מוצמד טיימר בערך 25 שנה. אם תרצו, ימי הביניים של ענף האנרגיה. זה הזמן שהמומחים העריכו שייקח לעולם להיגמל מגז טבעי ולעבור לאנרגיות נקיות יותר. וכשזה המצב, המשמעות היא שאם אנחנו רוצים להרוויח את הכסף, היינו צריכים להתחיל לחפש את הגז הפוטנציאלי הזה לא אתמול, אלא שלשום. למען הסר ספק, גם אם אלהרר לא הייתה מחליטה ככה, המצב היום לא היה נראה שונה. זה לא שהיינו מספיקים להוציא את הגז מהאדמה כבר עכשיו ולשלוח אותו לאירופה. ועדיין, מה שהמלחמה באוקראינה עושה זה לחדד את הצורך העולמי בגמילה מגז טבעי רוסי, ובכלל, אם תרצו, מקצר עוד יותר את טיימר 25 השנים שהיה לנו להנות מהפירות של הגז, שכנראה נמצא כאן. ממשיכים עם משבר האנרגיה העולמי, ועכשיו אנחנו רוצים לדבר עם הצד שעשוי להרוויח מהפתרון. נגיד ערב טוב לרמי רשף, מנכ"ל ג'נסל, חברה ישראלית שמפתחת פתרונות אנרגיה מבוססים על מימן. ערב טוב, רמי. ערב טוב. תסביר בשתי מילים מה אתם עושים, זה בטח יישמע נורא מסובך, אבל אם אתה יכול לתת לנו הצצה? אנחנו מנסים לתת מענה לצורך הולך וגובר, לספק אנרגיות ירוקות, ברות קיימה, כדי לאפשר לעולם להתמודד מצד אחד עם הצורך לספק אנרגיה, ומצד השני, להפחית ככל האפשר את הפליטות שהן יוצרות, שהן אלו שלמעשה דוחפות ההתחממות הגלובלית. אתם לא יחידים בתחום הזה, יש בענף האנרגיות המתחדשות הרבה חברות ישראליות. עד כמה מה שמתרחש עכשיו באירופה פותח לכם פתח להגדיל את הפעילות שלכם שם? אני חושב שזה די ברור שכרגע אירופה נמצאת בבעיה אדירה. ציינת קודם שחצי מהגז שהאיחוד משתמש מגיע מרוסיה וכרבע מהנפט והפחם. מצד אחד. מצד שני, זה אירופה שואטת לכיוון של משק אנרגיה מבוסס טכנולוגיות ירוקות, ולמעשה מצד אחד יש פה אתגר, מצד שני יש הזדמנות. חברות ישראליות, ולא רק ישראליות, חברות טכנולוגיות ישראליות שמתעסקות בעולם הזה של ייצור חשמל מאנרגיה ירוקה, זו הזדמנות בלתי רגילה בשבילהם להשתלב בתוך המענה הכולל שאירופה שואפת להגיע אליו. אתה שומע יחד עם כולנו את התוכנית הזאת של האיחוד האירופי אתמול, להוריד בתוך שנה בשני שליש את התלות שלהם בגז רוסי. זה נשמע לך משהו שהוא יעד סביר? משהו שיכול באמת לצאת לפועל? אני חושב שאנחנו צריכים לפרגן לאירופאים שהם יצאו, הם הגיבו מהר מאוד למשבר הזה. בהחלטה הראשונה שמצמצמים את כמות הגז שמייבאים מרוסיה בשני שליש עד סוף השנה. המענה הוא פשוט, הם יקבלו את הגז במקורות אחרים כמו בארצות הברית, שאנחנו יודעים שהיום כבר מנזילים גז ושולחים את זה לאירופה. כלומר, אתה אומר, זה לא שהם ירדו בשני שליש בצריכה של גז באופן מוחלט, הם קודם כל יחליפו את הגז הרוסי בגז אחר, ועדיין, עד כמה הם יצליחו בפרק הזמן הזה של שנה להכניס אנרגיות מתחדשות? וזה החלק השני במהלך שהם עשו, בד בבד עם ההחלטה הזאת, הם קיבלו החלטה שהם מגדילים פי שתיים את כמות האנרגיה הירוקה שהם רוצים לקבל עד 2030, מ-450 ג'יגוואט ל-900 ג'יגוואט. הנציבות האירופית קיבלה את ההחלטה, הנושא הזה כבר תוקצה והם יוצאים לדרך. ולכן, בטווח זמן כזה של 8 שנים, הדבר הזה, לעניות דעתי, הוא דבר ריאלי לחלוטין. ראינו, למשל, אבל שנה שעברה, אני חושבת, שפתאום האירופאים שהסתמכו על אנרגיות מתחלפות, כמו רוח ודברים כאלה ואחרים, מצאו את עצמם כמעט קופאים מקור, כי הרוח לא נשבה, ובעצם אלה אמצעים שקצת יותר קשה להסתמך עליהם.
את צודקת לחלוטין. כשיש שמש, יש חשמל, כשיש רוח, יש חשמל. אם אין שמש ואין רוח, אז אין חשמל. אבל אם זה לא לבד, יש טכנולוגיות משלימות, כמו טכנולוגיות אגירה במימן ואגירה באמוניה, וזו זירה לדוגמה שאנחנו בג'נסל מתעסקים בזה, ולמעשה, תשתית החשמל העתידית היא תהיה תשתית חשמל מבוזרת, שהיא תישען על מקורות אנרגיה שונים. אנחנו צריכים להיות גם ריאליים, זה לא יקרה אוברנייט, הגז יישאר איתנו כנראה בעוד 10-20 שנה, אבל השימוש בגז ילך ויפחת לאורך השנים. האירופאים גם ציינו שהם נתנו לגז מה שנקרא תקן ירוק, אבל הוא זמני. השאיפה היא מוחלטת להגיע לסביבות 20-30 עם עצמאות אנרגטית, אבל עצמאות אנרגטית ירוקה. לסיום, תגיד כמה טלפונים אתה מקבל, נגיד מאז שהמלחמה פרצה, בטח אפילו קצת לפני, של מדינות שמבינות שהן חייבות לדבר איתך, לא עכשיו, אלא שהן היו צריכות לדבר איתך מזמן. אז לא נעים לומר שאנחנו נהנים מהסיטואציה, אבל אנחנו כבר עובדים באירופה, ואנחנו עובדים באירופה עם שותפים אסטרטגיים גדולים, כמו חברת התקשורת הכי גדולה באירופה, דויטשה טלקום, אבל ואחרים, ואני חושב שזה, הפעמונים כולם מצלצלים, משק האנרגיה העולמי צריך לשעות לעצמאות אנרגטית, אבל אני ממליץ שזה עצמאות אנרגטית ירוקה, כי יש לנו גם אחריות על כדור הארץ. וגם אתם רוצים להתפרנס. רמי רשף, ברור. מנכ"ל ג'נסל, שמפתחת פתרונות אנרגיה מבוססים על מימן. תודה שהיית איתנו. ערב טוב. תודה וערב טוב. מבקר המדינה פרסם היום את הדוח השנתי שלו. הנה 5 דברים כלכליים שהיו בו, והמדינה צריכה לשפר. עלות טיסה במטוס ראש הממשלה כפולה מעלות טיסה במטוס חכור, כ5,200,000 שקלים לעומת כ2.5 מיליון. יותר מ500 מיליארד שקלים מכספי הציבור הושקעו במטוס, שנכון לעכשיו לא נעשה בו כל שימוש. צה"ל שילם ב-2019 יותר מ6 מיליארד שקלים לחברות אזרחיות, לא הרבה ביחס לתקציב הביטחון, אבל במטכ"ל אין גורם אחראי שבוחן את השירותים שצה"ל מקבל מהחברות החיצוניות, ואין גורם שבודק אם זה הדבר היעיל כלכלית. רפורמת היבוא המקביל בענף הרכב כשלה ולא הביאה לירידת מחירים. הענף סובל מריכוזיות גבוהה ושיעור רווח גבוה יחסית לענפים אחרים. נכון ל-2020, היבואנים הישירים החזיקו בכמעט 100% מהשוק. ביבוא המקביל שווקו 5 מותגים בלבד. המדינה לא עשתה מספיק בשביל להשיב ליהודים רכוש שנגזל מהם בשואה. עוד לפי המבקר, היקף התקציב שמוקדש לטיפול בנושא צומצם כמעט במלואו מאז 2007. לא רק זה, אין אפילו בעל תפקיד אחד שאמון לטפל בנושא הזה. וגם 3,200,000 ישראלים נמצאים בסכנת פגיעה אם ישהו בשטח פתוח בזמן מלחמה, בעקבות פגיעה במתקנים רגישים שמכילים חומרים מסוכנים. ב-2007 אימץ המשרד להגנת הסביבה המלצה להקים גוף לאומי לטיפול בחומרים מסוכנים, ומאז לא קרה דבר. נצא עכשיו להפסקה האחרונה, ואחריה מקדונלדס הפילה אתמול פצצה. החברה שהייתה הסמל של ההתקרבות הרוסית למערב הפסיקה את הפעילות שלה במדינה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. בוקר טוב. אני רוצה בבקשה לדבר עם אולסי פרי. זה הבית שלו, לא? אני אולסי פרי. אתה לא אולסי פרי, אתה שמעון מזרח. מקורות שלי מסרו לי שאולסי תחת השפעת סמים קשים. בגלל זה הוא לא הופיע על המשחק נגד ריאל מדריד. אולסי מעולם לא נגע בסמים. אני אכלתי טורנדו! כל הגוף שלי עשוי מחשמל! ברור שזה אולסי, אוכל שם איזה טריפ רע או משהו, ואני הולך לכתוב על הדבר הזה, שתדע לך. תגיד לי, מי אתה חושב שאתה? אנחנו מכבי תל אביב. זה נשמע כאילו אתה מאיים עליי. חס ושלום, רק חשוב לי שתדע שאני מכיר אנשים שהאוטו שלהם לא עובר טסט, כי אין לו ברקסים, אין לו אמברקס, אין לו אורות. רק לדרוס הוא יודע אותו, ידרסו אותך. היהודים באים, עונה חדשה. מוצאי שבת, 9:15. תעשו 1+1. כאן 11. כל משחק, סוג של הוכחה, בעיקר לעצמי. שופטת! זה קשה, זה קשה. לא מבטא. יום אחד התפוצץ כל הפרשה הזאת, ועצרו אותנו. כל החיים השתנו ברגע.
אני אומר לך, אם אתה באת על המשחק היום, אנחנו נצחים את המשחק. ליגה גימל, עונה חדשה, מוצאי שבת, אחרי היהודים באים, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות... תתחילו לחיות ביג טיים במועדון החוויות לבני 60 ויותר. כוכבי 9893. בובות ושעונים, ספרים אהובים, חידונים ותשחצים, משחקים מובילים, מתנות לחגים, הכל ב... שלוש, שתיים, אחת, נגמרו השיניים? הגיע הזמן לדוקטור בלן. מנאסה אל חדר השינה שלכם. מזרן טמבור הולנדיה, חבר היכל התהילה של טכנולוגיית החלל. ואתם? למה אתם נשארים בבנק שלכם? דיסקונט, רוצים אותך יותר. אתגר אמיתי לא קורה ברשת. ב-25 במרס כולם עולים לירושלים לאתגר האמיתי של ישראל. מרתון ווינר ירושלים 2022. פרטים באתר. חזרנו. ענקית המזון מקדונלדס הודיעה על השעיית הפעילות שלה ברוסיה. לפני יותר מ-30 שנה, הכניסה של מקדונלדס לאימפריה הסובייטית המנופתקת הייתה פתח לעידן חדש של שיתוף פעולה עם ארצות הברית ועם רוסיה. עכשיו הכל עלול להשתנות. הפרטים בכתבה שהכנו. יותר מסנקציות של מדינות, יותר מהפעולות וההכרזות של ביידן נגד רוסיה, מה שמסמל אולי יותר מכל את הקרע בין המערב לרוסיה הוא הדבר הזה. McDonald's, Coca-Cola, Starbucks suspending operations in Russia. 32 שנים לאחר שמקדונלדס הגיע לרוסיה, החברה הודיעה על סגירה זמנית של 850 סניפיה במדינה. המנכ"ל של ענקית המזון המהיר הודיע אתמול שכל הפעילות שם מושעת, אבל הרשת תמשיך לשלם משכורות לכל 62 אלף העובדים ברוסיה. ב-1990, בשלהי תקופת הקומוניזם, נפתח הסניף הראשון של מקדונלדס במוסקבה. עוד הוכחה שהקפיטליזם ניצח והחליף את הקומוניזם, או קציצה לכל כיס במקום תלושי מזון. פתיחת סניף מקדונלדס במוסקבה רגע לפני נפילת מסך הברזל הייתה עוד סמל לכניעה של האימפריה הסובייטית לקפיטליזם, או אם תרצו, סמל לשיתוף פעולה ושלום בין ארצות הברית לרוסיה שנפתחה למערב. And so Russia's having McDonald's exit that market really brings a bookend, a close to that era. And we're kind of standing in, symbolically at least, a new era of division between Russia and much of the rest of the world. למקדונלדס מצטרפות עוד ענקיות מזון שמסמלות את תמצית האמריקניות. קוקה קולה, פפסי וסטארבקס הודיעו שגם הן מפסיקות כרגע לפעול ברוסיה. Я не знаю, чего ожидать даже, потому что последствия могут быть непредсказуемыми. Может закрыться Макдональдс, где я каждый день кушаю. Также курс рубля. Не знаю, справится ли с этим Центробанк. אבל לא מדובר רק במכה סימבולית, אלא במכה כלכלית. ולא רק רוסיה, גם מקדונלדס תיאלץ לשאת בהשלכות. הסניפים ברוסיה ואוקראינה שמופעלים על ידי החברה אחראים ל9% מההכנסות שלה בשנה שעברה. International business accounts for more than half of McDonald's corporate revenue. Russia is a smaller part of that, but it is a real part of it. אז האם מקדונלדס פועלת מטעמים מוסריים? כנראה שגם, אבל ממש לא רק, ושבחברה מבינים שאולי יהיה נכון יותר לשאת בהפסדים שתגרום היציאה מרוסיה, מאשר להתמודד עם ביקורת וחרמות מהקהל המערבי. ובחזרה אלינו, לפני זמן קצר הודיע קבוצת תחנות הקמח שטיבל שהיא מתכוונת להעלות את מחירי הקמח החל ממחר, ובכך היא מצטרפת לתנובה שהעלתה את מחירי הבשר הטרי שהיא מוכרת לקמעונאים. בעניין הזה בואו נגיד שלום וערב טוב לאיתן יוחננוב, מנכ"ל ובעלים של רשת יוחננוב. שלום איתן. ערב טוב ליאל ולכל הצופים. איתן, מחירי הקמח יתייקרו מחר, מה יהיה עם מחירי הלחם? כנראה שיצטרכו בהמשך, או שכן או שלא, זה לא בטוח. מחיר הקמח קודם כל הוא הבסיס של המחיר. נראה, בואו נראה אם המפעלים אכן יוכלו לספוג את זה, הם יספגו. אתה אצלך במאפיות, נגיד בסניפים, מתכוון כבר עכשיו לחשוב מחדש על התמחור? ממש לא, אצלנו ביוחננוף חושבים ארוך טווח ולא ממהרים לעשות פעולות, וכמו כן גם כן ברכישות שלנו אנחנו מצטיידים הרבה לפני.
זאת אומרת שאם אנחנו נסתכל לשלושה חודשים קדימה, אנחנו די מסודרים, ואצלנו גם יהיה הספקה סדירה, וגם המחירים לא יהיו בהם יותר מדי תנודות. כלומר, במה שאתה אופה בעצמך, אתה אומר, אני אהיה בן אדם, המחסנים שלי מלאים כרגע בכמח, אין סיבה באמת לייקר. חד משמעית. ומה עם מוצרי הבשר? אנחנו שומעים שלמשל תנובה שמספק את המוצרים של אדום אדום כבר מייקרת בבין 5-8%. מה קורה על המדפים? תראי, זה מאוד תלוי כל אחד והמבנה הספקה שלו. כשאת מדברת על התייקרות של בשר, הרי בתערובת של הבהמות יש גם חיטה. וברור שההשפעות של עלייה של החיטה היא תהיה רוחבית, היא לא נגמר רק בקמח. אז, אבל עדיין, אם אנחנו נסתכל עלינו, רשת יוחננוף היום מייבאת 95% מהבשר מארגנטינה, ואנחנו, הסכמים שלנו הם הסכמים ארוכי טווח, אנחנו סגורים המון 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 זמן קדימה. אין איזו תנאיה כזאת שאומרת כוח עליון, אם יש מלחמה והמחירים מתפרעים, אולי אפשר לחרוג מהחוזה? לא כשאתה קונה אותו, משלם אותו מראש, וזה מה שאנחנו עושים, ולכן אנחנו די מוגנים לתקופה הקרובה ארוכה, מה שנקרא, ומאוד מאוד מצפים שהמשבר הזה יסתיים בהקדם, כי אם הוא יימשך, אז בהחלט אנחנו נצטרך להתמודד עם בעיות שיצוצו. אבל כרגע אנחנו מאוד מאוד יציבים ומסודרים ומאורגנים, גם לפסח הקרוב מאורגנים עם כל הסחורות, והמחירים לא יעלו אצלנו. שאלתי אותך על מי שאני יודעת שכבר הודיע שהוא מייקר את המחירים אליכם, אבל מה עם אחרים? אתה מקבל דרישות מספקים שלך לשנות את התמחור? לא, עדיין לא. צריך להבין שהקמח הוא מרכיב במוצרים, הוא לא כל עלות המוצר. עלות המוצר מורכבת מדברים הרבה יותר יקרים מרק הקמח. ואני מקווה מאוד שהעלייה הזאת תסתיים באיזושהי, במה שקורה כרגע, ואולי גם יסתיים האירוע וגם כן נחזור למצבנו הקודם, כי כרגע מה שקורה עם החיטה זה בעצם ממש בעקבות אוקראינה, שאחראית לכמעט 40% מהתצרוכת, במיוחד של האזור שלנו. איתן, אתה אומר, כרגע אנחנו יציבים, כרגע אנחנו מתבססים על חוזים שכבר שולמו. כמה זמן תוכל לספוג התייקרויות כאלה? תראי, אנחנו מסודרים לחודשים קדימה, אז אנחנו כן יכולים להגיד כבר היום שאנחנו יודעים לספוג את זה, ואנחנו מאורגנים כלפי, בטח לחג ועוד קדימה. אבל אם המשבר הזה יימשך זמן רב, אין לנו יכולת לצפות את זה. כמו שאנחנו רואים, העולם הפכפך. כשאתה מסתכל על המדפים שלך, על סל המוצרים הבסיסי שאתה מוכר, כמה מתוכו מושפע ממה שקורה בעולם, מההתייקרויות האלה? כלומר, כמה הוא מושפע מהנפט, כמה הוא מושפע מהקמח, כמה הוא מושפע מהסחורות האחרות שמגיעות מרוסיה ומאוקראינה? תראי, ההשפעות הן חד משמעיות וברורות לגמרי בכל דבר שקורה בכל מקום בעולם, כי אנחנו חיים היום על תנועה של סחורות בעולם. כמעט כל הסחורות, למעט סחורות טריות שאנחנו מכירים, הכל זה מסחורה שמיובאת, בטח חומרי הגלם. והכל משפיע. אם תקחי לדוגמה את המלחמה בין סוריה לרוסיה, לאוקראינה, בין רוסיה לאוקראינה, אז אנחנו רואים היום גם קושי להוביל דרך הים השחור, בעקבות ההסלמה הזאת. אז גם זה סוג של דבר שמשפיע. מצב הנפט מייקר תנועת האוניות. כל דבר שקורה בהחלט משפיע. איזה נתח מסל המוצרים שלך עלול להתייקר? אני חושב שאנחנו היום כבר אחרי הגל הגדול ומתמודדים עם זה בסדר גמור ודי מאורגנים קדימה. אני אחזור ויגיד עוד הפעם שאנחנו רואים לדוגמה את הנפט ממשיך ולטפס. היום הוא הגיע ל-$140. רק בואו נזכור שלפני שנה הוא היה ב-40 דולר. אנשים חילקו בחינם. חילקו בחינם, רק תיקח. אז היום אנחנו מדברים על לסי שהיום הגיע ל-140 דולר, ועדיין זה התמתן ל-120 דולר. אנחנו מקווים שכך יקרה. אז קודם כל, עוד הפעם, אני אומר, אנחנו, בתור רשת מזון גדולה, יש לנו המון אחריות לגבי הצרכנים שלנו, קודם כל לספק את הסחורה, ובטח ובטח אמינות התמחור, שזה היחסים שלנו עם הספק. ולכן חשוב לנו מאוד היציבות, ואנחנו עושים את הטיפול ואת הרכישות האלה לטווח ארוך כדי... איתן יוחננוב, נקווה שהמלחמה תסתיים ותוכלו לחזור, אולי אפילו גם להוזיל. המנכ״ל והבעלים של רשת יוחננוב, תודה רבה שהיית איתנו. בשורות טובות, תודה רבה.
עניין אחר לגמרי עכשיו. האפליה בין הפריפריה למרכז ובין החברה הכללית לחברה הערבית יכולה להיות לפעמים עניין של חיים ומוות. תושב קלנסואה שמפונה למיון צריך לנסוע עד נתניה או עד כפר סבא. בזמן הקריטי הזה כל דקה חשובה. מי שהרים את הכפפה הוא בית החולים לניאדו, בית חולים חרדי, שביחד עם עיריית קלנסואה יקים חדר מיון קדמי בעיר. הפרטים על המיזם הזה בכתבה של נוב ראובני. אתה רואה כל יום את הבעיות שקורות במיוחד במגזר שלנו, את העבריינות, את הרצח, את הדקירות. זה כבר דבר שהוא צריך טיפול חירום, כאילו מעורבות מהירה מאוד. כתושב קלנסואה שעובד בבית החולים לניאדו, פירס מבין אולי טוב מכולם את הצורך במוקד לרפואה דחופה בעירו. את המענה כרגע אין אותו, כי עד שאתה מגיע לבית חולים, זה לוקח לך הרבה זמן. והזמן הזה, במיוחד במקרי חירום, עלול לעלות ביוקר. זמן זה הצלת החיים, זמן זה עצירת דימום, זה השליטה על נתיב האוויר, ולפעמים הדילי הזה של 3-4 דקות הוא יכול להיות קריטי וקטלני. אחרי שנים שבהן לעשרות אלפי תושבי קלנסואה והמשולש לא היה מענה ראוי, נרקם באחרונה שיתוף פעולה מפתיע על פניו בין עיריית קלנסואה לבין בית החולים החרדי לניאדו ששוכן בנתניה. אני חושב שבדברי היסוד של הרבי מצאנז שהקים בית החולים, הוא הקים בית חולים מטפל בכולם באורך שווה. ניצל מהשואה, חשוב בדישה ו-11 ילדים, הוא ראה מה זה חוסר שוויון, הוא ראה מה זה גזענות. במקרה הזה, יש מקום שאתה יכול לטפל בכולם באופן שווה. את החזון הזה לוקחים כעת בלניאדו צעד אחד קדימה. ביוזמה משותפת של קריית קלנסואה והנהלת בית החולים, אנו נקים בעזרת השם חדר מיון קדמי בעיר קלנסואה. מדובר על נס ומדובר על חלום של תושבי קלנסואה, גם תושבי האזור. בונים גשר במטרי הרפואה. יש מטרי הלב, ויש מטרי הנגינה, כאן מטרי הרפואה. אני מאוד שמח. זה חיבור בין עולמות, אבל זה גם עולמות שקורים כל יום. אירוע מוחי, התקפת לב, צורך בצנתור, טראומה של תאונת דרכים, של ציירי. צריך טיפול מיידי. אם יש לך טיפול בשטח, זה מציל חיים. צריך להעמיס אותו על אמבולנס, ולנסוע עם הפקקים, ולהגיע לנתניה, לכפר סבא, אתה יכול לאבד חיים באמצע. במסגרת היוזמה, עיריית קלנסואה כבר הקצתה שטח יהודי שבו ייבנה חדר המיון. בית החולים לניאדו יביא את הידע המקצועי ואנשי הצוות. כך, לפי ההדמיות הראשוניות, צפוי להיראות חדר המיון החדש. יש שם חדרי טיפולים וחדרי רופאים וחדרי אחיות וצילום וגבס. כל מה שצריך רפואת חירום לעשות. והצוות יהיה צוות שלנו, רופאים ואחיות ופיזיותרפיסטים. כל מה שצריך לתת רפואת חירום טובה ואיכותית. מה שלומך? אתה מרגיש? כואב לי קצת. אין לנו שום סיוע ממשלתי כרגע בנושא הזה, אבל זה חיוני. אבל אם נחכה לממשלה או לדחיפה שלהם בתקופות האלה, דברים לא יקרו. אנחנו מדברים על 5 שנים, 10 שנים. להקים את זה? 10 שנים? מה קרה לך? אני חושב, יכול להיות תוך שנה, אנחנו נקים את זה בעזרת השם. דווקא בשנה שבה קיבלנו תזכורת כואבת עד כמה החיים המשותפים כאן בארץ עלולים להיות מורכבים ונפיצים, עם אירועים אלימים בערים המעורבות סביב מבצע שומר החומות, זו יישוב מערכת הבריאות שמצליחה לספק דוגמה ומופת לכוח שבשותפות. כוח שאיננו זר עבור העובדים שחיים את מערכת הבריאות יום-יום. אשתי היה לעבודה בכפר יונה ואשתי רוקחת, אז אני כאילו אמרתי, טוב, אתה יודע, היה גם את הבלגן הזה במדינה, אמרתי, אני מפחד כאילו לשלוח אותה, אז אני התקשרתי לחברים שלי מהבית חולים. ואז אמרו לי, פירס, יש לך בכפר יונה איזה 4-5 בתים, אתה מוזמן לבוא לשבת, לשתות קפה עד שאשתך תסיים עבודה, ואתה תראה שזה יותר בטוח מהבית שלך. בית חולים זה מקום מצוין לתת מעין ניצני הקיום הדדי תקווה, ואולי גם בומבסטי להגיד, אולי גם אפילו שלום ודו-קיום ותוך כבוד הדדי, כי יש לנו פה מטרה, ואני חושב שמטרה משותפת זה הכי חשוב.
את כל הכוונות הטובות הללו יצטרכו להפוך כעת כלל הנוגעים בדבר למעשים, על מנת שבקרוב זוהר, פירס וחבריהם יוכלו להעניק שירותי רפואת חירום לא רק מכותלי בית החולים הנתניאתי, אלא גם לראשונה מחדר מיון של ממש בקלנסווה. ביחד, כמו שאלוהים אמר, מי שמציל נפש אחד כאילו שיוציל עולם במלואו. זה גם בקוראן, גם בתורה. אנחנו עובדים על זה, ומבצעים את זה גם, ומיישמים את זה, בעזרת השם. עד כאן משחקי הכיס לערב. תודה רבה שצפיתם בנו. מיד אחרינו, מהצד השני עם גיא זוהר.